השבוע בסדר חברתי. יומן מלחמה, מפקדים כותבים לעיתונים. יום הפליט הבינלאומי בברים בתל אביב. השלט הוא ירום, הפגנה נגד מועדון חשפנות. מחאה חדשה דרך רשת הווי-פיי. בפרקטיקה זה ראוטר שמייצר רשת, רשת ווי-פיי, ועל הראוטר אנחנו מתקינים מסרים. המשבר הכלכלי בתיאטרון מלנקי. אנחנו לא יכולים לחיות עם הכיזוז של 60,000 שקל כל שנה לאורך 5 שנים, כי אנחנו במצב נוראי. הזמנה ללילה שחור בלילה הלבן של תל אביב. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. מבצע שובו אחים טרם הצליח להשיב את הנערים, אך אין ספק כי לפחות בזירת היחצנות הצהלית הוא זוכה להצלחה. 3 רב-סרנים נקראו לדגל והעבירו לנו את חוויותיהם מהשטח. מבצע שובו אחים קיבל בידיעות אחרונות ובישראל היום את הכותרת יומן מלחמה. במעריב עוד לא הוכרזה מלחמה, אבל גם כאן יומן מבצע ישירות מן השטח. רב סרן הופקד על המשימה העיתונאית והתוצאה משוכתבת גם בעיתון פוסט. כל העיתונות הכתובה, מלבד עיתון הארץ, משתפת פעולה עם דובר צהל כספק תכנים, ואף מתעלה עליו ומכינה את הקרקע להסלמת המצב למלחמה. רק בכותרות הארץ ניתן היה לקרוא גם על הנערים הפלסטינים ההרוגים, קורבנות מבצע המלחמה של הצד השני. אם נתניהו היה מגנה או מביע צער על מותם כמו שציפה בשבוע שעבר מאבו מאזן, היינו קוראים על זה גם ביתר עיתוני יום א'. מספר הפליטים בעולם נמצא בסיאו מאז מלחמת העולם השנייה. כך פרסמה הסוכנות לפליטים של האום לרגל יום הפליט הבינלאומי, שצוין ברחבי העולם ב-20 ביוני. בהודעה שהוציא ארגון אמנסטי, נמסר כי מועצת הביטחון של האום נכשלת כישלון חרוץ בשמירה על שלום וביטחון בינלאומיים. בהקשר של המשבר בסוריה, אותן המדינות שחסמו כל פעולה משמעותית, תרמו הכי מעט כסף לסיוע לפליטים. רוסיה תרמה 0.3% מסך הקרנות ואילו סין לא תרמה דבר. דווקא המדינות המתפתחות נושאות בנטל העיקרי של המשבר. ב-2013, ירדן, לבנון וטורקיה קיבלו למעלה מ1.5 מיליון פליטים מסוריה לבדה. בישראל התקיימו ביום הפליט מספר אירועים, ביניהם אירוע במתקן חולות, שם ממשיכה מחאת הכלואים. בתל אביב התקיימו מפגשי היכרות עם מבקשי מקלט במספר ברים, במטרה להפגיש את קהל המבלים עם מציאות חייהם של מבקשי המקלט בישראל. ולמחאה נוספת שהתקיימה בסוף השבוע, הפעם בחיפה כנגד מועדון חשפנות חדש שהציב שלט ענק עם תמונות פורנוגרפיות. יש פה שלט ענק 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 שמתנוסס בצ'ק פוסט ופונה פה ללב המפרץ עם נשים ערומות, חשופות חזה, ובעצם גם אם אתה לא רוצה להסתכל ולא רוצה להבין ולהיות מעורב בחלק הזה, אתה חייב, אתה חשוף לכל השיווק של המיניות. אתה רואה גם בתור ילד קטן, ואתה מקבל את החינוך הזה שנשים הם בעצם שואו. אנחנו רוצות להמשיך בכל מיני אירועים שיעלו את המודעות, שנוכל להבין את תרבות האונס, להילחם בה, גם אנחנו כנשים רואות ותקופות עין, וגם כגברים שפועלים בעולם הזה ויש להם אינטראקציה תמידית, רומנטית, מיידית עם כל אישה בעולם. תרבות האונס הוא מונח המתאר את הקשר בין התרבות הרווחת בחברה למידת האלימות המינית הקיימת בה. המפגינות טוענות כי התנהגות סובלנית, סלחנית ומתעלמת מהחפצת נשים במרחב הציבורי באופן כה בוטה, מגבירה את רמת האלימות המינית הנהוגה בחברה. ההפגנה התקיימה ביוזמת מפסיקות לשתוק, אישה לאישה ותנועת דרור. ולמחאה מסוג אחר. לא כל אחד מרגיש בנוח לעמוד עם שלט ולהפגין, ללבוש חולצה עם מסר מחאתי, או לרסס גרביטי שמבטא את מה שהוא מרגיש. לארסנל של דרכי הביטוי והמחאה התווספה לאחרונה מחאה חדשה ואנונימית. מחאה דרך רשת Wi-Fi.
מי מאיתנו לא מוצא את עצמו מחפש רשת וי-פיי כדי להתחבר לאינטרנט? מצאתם? נלכדתם במסר חתרני שלא תדעו לעולם מי יפיץ לכם אותו. רוצים לעשות זאת בעצמכם? כל מה שאתם צריכים זה ראוטר, מסר חברתי, ורצוי גם להשתתף בסדנה ל-Occupy Wi-Fi, כמו זה שהתקיימה לאחרונה, איך לא, בהאקר ספייס בתל אביב. עכשיו זה המכשיר איך שהוא יצא כאילו מהקופסה. ובעצם הוא לא מקונפג עדיין, לא מחובר לשום דבר, לא עשינו אותו עדיין שום דבר. מה שאנחנו רוצים לעשות זה לעשות שימושים קצת יותר מתקדמים בראוטר. וזה משהו הפירמוור, או התוכנה שמותקנת על הראוטר עכשיו, היא לא יודעת לעשות. ובשביל זה אנחנו נצטרך להתקין על הראוטר פירמוור אחר. הוא בין היחידים שיש לו בטריה, ואפשר גם להסתובב איתו ברחוב. בפרקטיקה זה ראוטר שמייצר רשת וי-פיי, ועל הראוטר אנחנו מתקינים מסרים. כמו שאתה מתחבר לרשת של בנק או לרשת של מקדונלדס, אז גונבים אותך לשנייה ואומרים, כדי להתחבר לרשת תצפה בפרסומת למקדונלדס, אז אנחנו גונבים אותך ואומרים, תצפה במסר חברתי כלשהו. הרעיון פשוט. כל אחד יכול לשאת בכיס ראוטר עם רשת וי-פיי זמינה. אם שם הרשת שנגדיר יהיה אטרקטיבי, או כזה שמתחזה לדוגמה לשם הבנק בו אנו נמצאים בו כרגע, העומדים בתור התחברו אלינו, ואז הם ייחשפו למסר החברתי שלנו. הלכנו למשרד הפנים, ששם אם הייתי רוצה לחלק פליירים או לקיים כל תעמולה כלשהי כנגד המאגר הביומטרי, לא הייתי יכול, אבל לעומת זאת הממשלה כן, יש לה טלוויזיה שם שמקרינה פרסומות כמה המאגר הביומטרי הוא טוב. אז אנחנו, הדרך היחידה שלנו להפיץ מסרים נגד המאגר הביומטרי לאנשים שמחכים בתור, היא באמצעות הרשת. בתור משעמם להם, הם מנסים לחפש רשת, ומתחברים ומקבלים את המסרים שלנו, ובתקווה שהם ישתכנו. מאבק אחר שלקחו בו חלק פעילי Occupy Wi-Fi הוא מאבק עובדי מתחם מוזיאון ביאליק בתל אביב. אז גם שם שמנו רשת קבועה, מעין קיר חמישי בתוך המוזיאון, עם תערוכה של תכנים שמדברים על המאבק הזה, וכל מי שמגיע למוזיאון ומחפש רשת, אז הוא נחשף לזה שהמוזיאון הוא גם אתר פוליטי בימים אלו, ויש שם מאבק עובדים, והוא חושב קצת אחרת אולי על התערוכה שם שעושה איזה ארט וושינג לעיריית תל אביב. עכשיו אני צריך להיכנס לקבצי קונפיגורציה שלו, שנמצאים ב-ETC קונפיג. אני רוצה להתקין לו תוכנה שנקראת לוסי, שלוסי זה בעצם ממשק שנראה קצת כמו הממשק הירוק שהיה לנו קודם, ממשק שנותן לנהל את הראוטר מתוך הדפדפן. את הרעיון של Occupy Wi-Fi יזמה המפלגה הפיראטית הישראלית, מפלגה שצמחה בתקופת מחאת האוהלים ב-2011. מה שנקרא פיראטיות, הדברים שהם מחוץ לחוק, כמו רדיו פיראטי בעבר, או אינטרנט פיראטי, או מסמכים עכשיו שדולפים, ויקיליקס, אדוארד סנודן וכדומה, אלה הם דברים שאומנם החוק אוסר אותם, אבל הם דברים שהם כן טובים לחברה. ואנחנו קצת כמו תנועת הפאנק או תנועות אחרות לוקחים את כינוי הגנאי שמצמידים לנו, שאומרים אתם פיראטים, אתם גונבים, אתם שודדים, ולא, אנחנו גאים בזה, אנחנו אולי שודדים את המידע, אבל אנחנו משחררים אותו לחופשי לטובת הציבור. כדי לא להסתבך עם כל ההגדרות הטכניות, המפלגה הפיראטית מוכנה לספק לכם ראוטר מוכן, כך שכל מה שנותר הוא רק לשלב את המסר החברתי שלכם. תיאטרון מלנקי, שהוקם בשנת 97, המהווה בית לתכנים ויוצרים יוצאי חבר העמים, נמצא בסכנת סגירה בשל התמודדות עם קשיים כלכליים הנובעים מבעיית תקצוב. בנוסף, המדינה כנסה את התיאטרון מכיוון ששימש צינור להעברת כספים לפסטיבל שערך בשותפות עם משרד הקליטה. זאת לא הפעם הראשונה שרשות ממשלתית פונה לעמותה ומבקשת ממנה להעביר כספים לעמותה אחרת. היו דברים מעולם, כולל מנהל תרבות שפנה לעמותה מסוימת שתעביר לעמותה אחרת. ואז הגיע האוצר ואמר, פעילות צינור. ואז הייתה התערבות של מנהל תרבות. פנו לאוצר ואמרו, לא, זה לא פעילות צינור, זה יוזמה שלנו. מה שחמור מאוד זה שאותו חשב, הוא גם התובע, הוא גם השופט, הוא גם התליין. היא הודתה שהיא לא מבינה כלום. הם הרגו בי רצון לביים. ואני עוד מעט צריך לצאת עם פרויקט חדש, ואני פשוט מנגיש איך כל בוקר קשה לי לקום
וללכת לעשות חזרות. למרות שמשרד האוצר הקטין את הכנס בחצי ופרס אותו בהסדר של 5 שנים, התיאטרון נמצא בקשיים כספיים המאיימים על קיומו. אנחנו לא יכולים לחיות עם הקיזוז של 60,000 שקל כל שנה לאורך 5 שנים, כי אנחנו במצב נוראי. אם לא מבטלים לנו את הכנס, אנחנו ב-2016 מגיעים לגירעון של משהו כמו למעלה מ-600,000 שקל. אנחנו קיבלנו עכשיו את פרס רוזנבלום, איגור כבר קיבל את, זכה בפרס לנדאו ופרס יורי שטרן, והתיאטרון קיבל הרבה מאוד פרסים, ורק לאחרונה השנה קיבלנו פרס כיפוד הזהב. זאת אומרת, אנחנו מאוד מוערכים על ידי הברנג'ה, כיוון שהתיאטרון מחושק מבחינה כלכלית, אין לנו אפשרות לפרסם ואין לנו אפשרות לקחת יחסי ציבור. רק הדלק של הג'יפ שהלך להביא איזה ילד מסכן בן 17 משכם ולתחקר אותו, רק הדלק של הג'יפ זה התקציב של ההצגה שלנו. ביום חמישי 26 בחודש תחגוג תל אביב ברוב פאר והדר את הכרזתה כעיר לבנה באירועי הלילה הלבן. אירוע זה נועד לפאר את העיר הלבנה והסוואה. בקצה השני והמוזנח של העיר התכנסו תושבי שכונות הדרום ויציינו לילה שחור, ערב תרבות ומחאה נגד הגזענות של ההגמוניה התל אביבית. האירוע התקיים בבית תנועת אחותי ביום חמישי, החל משמונה בערב, ויכלול הקראת שירה פמיניסטית מזרחית, הופעה של יהודה קיסר, נאומים ודי-ג'יי. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.